ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות נגמר הגן של ציפי, יאללה. ירוחם, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. שבבית הזה אור הנר, והאור האמיתי, ואור התורה, ידלק לנצח, אמן. ברגע האחרון, בשנייה האחרונה, החלטתי לשנות את השיעור. היה לי שיעור על אמונה וביטחון. אבל אני החלטתי שיש פה קהל כל כך טוב שהוא באמת ככה מעורב בצעירים וקצת יותר מבוגרים, אבות וילדים, אנשים שאולי ישמעו איזה נושא שהכנתי אותו היום כדי לדרוש אותו במוצאי שבת, אבל אני החלטתי שהקהל שאני יושב פה זה קהל שאולי מתאים לי לשיעור, וזה תורה למד ג' אצל רבי נחמן מברסלב. זה תורה שאם נדע לא רק להאמין ברבי נחמן, לא רק לנסוע לאומן, לא רק להגיד נח נחמן מאומן, ולא רק לשיר שירים של ברסלב, אלא נבין את התורה שכתב רבי נחמן, אני אומר לכם שהחיים שלנו יתחילו טוב, יהיו טובים וגם יסתיימו טוב. למה? בואו נשמע. אומר רבי נחמן ברסלב, כל השמחות כגון חתונה, ברית מילה, בר מצווה, יום הולדת, כל השמחות הם רק בשעתן. כל אדם שיקח את החיים שלו כדוגמה על עצמו, על הבשר שלו, אין חכם כבעל ניסיון. אומר רבי נחמן פשיטה, פשוט, אני רוצה להסביר לך משהו. כל השמחות שאדם חוגג בחיים, הוא שמח בהם ברוב המקרים, כמעט בכולם, רק בשעה שיש שמחה. זאת אומרת, יש חתונה? עכשיו שמחים בחתונה. יש בר מצווה? עכשיו שמחים בבר מצווה. יש ברית? כולם שמחים בברית. יש יום הולדת? כולם שמחים. למה? כי היום הזה הוא יום של שמחה. אבל מה אומר רבי נחמן? רוב האנשים ששמחים ביום שמחתם, לצערי שמחים רק בשעתם. הכוונה? אתה תשמח רק ביום של השמחה שלך. אחרי זה, תשמע מה כותב רבי נחמן. ואם יסתכל אדם בחוכמה ובתבונה ובדעת ובינה, על הסוף של השמחה, יראה שאין שום שמחה בעולם. אם אדם מסתכל עכשיו באמת על הדברים מתוך שכל, הוא יבין שמה אתה שמח בחתונה? אתה הולך להתמודד עם מישהי כל החיים שלך. מה אתה שמח בברית מילה? אתה צריך לקנות עכשיו טיטולים, מטרנות, לעבוד בשבילו, מחר לחתן אותו, לדאוג לו, מחר הולך צבא, הולך זה, הולך פה, שידוכים. מה אתה שמח? עכשיו אתה שמח, חכה, יש לך את חיים ארוכים, מה אתה שמח? אתה עושה עכשיו בר מצווה לבן שלך? מה אתה שמח? עכשיו כל העוונות שלו עליו. עד היום אתה אמרת וידעת כל העוונות שלו עליך. בבר מצווה אמרת לו, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. מה אתה שמח? אומר רבי נחמן, כל השמחות, כגון כל מה שהזכרנו, הם רק בשעתן. ואם יסתכל על הסוף,
אין שום שמחה בעולם. כי, תשמעו למה. כי הרי סוף כל האדם, בסופו של דבר, מה הסוף של האדם? הוא להגיע למקומות של נגמר. אתה נוסע לטיול, חזרת, נגמר. אתה מתחתן, אהבה, חרת, אני מת עלייך. אחרי יומיים אני לא סוגל אותך. כאילו, מה אתה עכשיו שמח? עשית לבן שלך בר מצווה, מבסוט, עלייה לתורה. אחרי שלושה ימים לא יודע איפה אתה מוצא אותו. מה אתה שמח? עד הבר מצווה היה ילד, אפשר להחזיק אותו, לדבר איתו. אחרי הבר מצווה הוא כבר נהיה גבר, הוא מרגיש שהוא יחוס מה שהוא רוצה. מה אתה שמח? עד החתונה, אתה ואשתך, איזה אהבה, רומאו ויוליה קטנים לידכם. מה זה טיטניק? היא טבעה, אתה לא מרגיש טובה. חכה, יום אחרי החתונה, אחרי הטבעת, אשתבר שמונת. אומר רבי נחמן, אבל אם נסתכל על הסוף של הסוף, אזי יש לו לשמוח מאוד, כי סוף כל סוף, דיינו, זה התכלית. והוא טוב מאוד, אני עוצר. אני רוצה להסביר את רבי נחמן פה, מהמקום שכולנו פה נבין, והלוואי ונשכיל ונשנה. אומר רבי נחמן, מה שווה הנאה של רגע אחד בחיים? ארז, מה שווה? כל חג שיש, כל שמחה שיש, כל דבר שיש, אומר רבי נחמן, זה הנאה של רגע. בתנאי. אומר, אם אתה לא יודע מה מתחיל מאותו רגע, אז הרגע הזה יהיה השמחה היחידה שלך, כי רק אחרי זה, אחרי השמחה הזאת, תהיה לך רק צער. לדוגמה, אדם מכניס ילד לברית מילה. שמח, נולד לו בן שמח. אם עכשיו, תקשיב כמה זה חוכמה של רבנו. אם עכשיו, משה, הכנסת את הבן שלך לברית מילה, כולם שמחים, מעטפות, שירים, מועל, יקרא הילד הזה שמו בישראל, כשם שנכנס לשתף, כולם שמחים, אבא מאושר. אומר רבי נחמן, דע לך, יש תנאי אחד לאושר שלך, אם תבין את התכלית, שהסוף, סוף כל סוף, שהסוף יהיה שמח, לא רק ההתחלה. מה התנאי? שלא עכשיו הכנסת אותו רק לברית, אלא תדאג שעל הברית שעכשיו הכנסת אותו, הוא ישמור כל החיים. כי אם הוא ישמור לך על הברית שלו, הוא יהיה ילד שמח. ילד ששומר על הברית שלו, ולא הולך עם מה שזז, וכל מה שזז, ועושה מה שהוא רוצה, ורואה מה שהוא רוצה, זה אחד שלא יבגוד באשתו. זה אחד שלא יגיד לאשתו, יש יותר טובות ממך, נמאסתי ממך, האקס שלי, האקסית שלי, בתל אביב זה האקס שלי, אנחנו פה זה האקסית שלי. למה? שמור בברית. ילד שמתחתן, בחור שמתחתן צעיר, עם בחורה, פעם ראשונה שלו, פעם ראשונה שלה, תראו את הסבות שלנו. למה הסבות שלנו החזיקו 80 שנה מעמד? למה הסוף שלהם סוף כל סוף? כי הוא ראשון, היא ראשונה, חלס, אין 2, 3, 4. היום אתה מתחתן עם בחורה, אקס, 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 נהיית חברת BMW, כל מוביל. היום זה כבר יהיה אקס 600, אקס 800, אתה לא יודע כבר כמה אקסים יש לו, אתה כבר הפסקת לרשום. אם הבן שלך לא רק יחס לברית, הוא ישמור על הברית. לא יהיו לו סטריטות בראש. היא הייתה לי ככה, היא עשתה איתי ככה, היא נתנה לי ככה, היא אמרה לי ככה, אין לו ככה. יש לו ככה רק אותה, למה? כי לא רק שהכנסת אותו לברית ושמחת, אתה תשמח כל החיים כי שמרת לבן הזה על הקדושה של הברית שלו. הסברת לו מה זה ברית קודש, מה זה עזר על בטלה, מה זה שמירת נגיעה, מה זה לשמור על העיניים, מה זה לשמור על התאוות ניאוף. אם אתה שמחת רק בברית ולא הבנת את התכלית של הברית, הילד הזה עוד ידע לך לבכות. הילד הזה עוד יעמוד לך בתור, באלת. 30 בחורים על ידי המסטולית בת 16.5. ילד ששמור בברית יעמוד בתור? ילד ששמור בברית ילך ויתריד? יהיה איזה, אני יודע, יצלם בחורות 12 שנה וזה נבוא לך, אם הוא שמור בברית, יהיה לך תבושה ממנו, יהיה לך צער ממנו, אתה תצטער ממנו, יהיה לך סוף רע ממנו, יהיה לך סוף כל סוף טוב. למה? כי התכלית של הברית מילה, לשמור על הברית בקדושה של הילד. זה אומר רבי נחמן. תודה, קושקוש שלי, אתה תאמין את הבת לי טוב מההתחלה את זה. מההתחלה. מההתחלה הבת לי טוב. אני מקווה איך יהיה הסוף. אנחנו בשיעור הזה נדע עם הסוף כל סוף, יאהבו. למשל, תראה בר מצווה. כמה אבא שמח בבר מצווה של הבן שלו? איך הוא שמח בקול שלו, ארז? אני עכשיו, הבן השני שלי השתבח שמו לעד, עשיתי לו בר מצווה, השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא לא אני. זיכה אותי, איזה קול היה לליאדו שלי, איזה נעים, זה מירות הילד הזה. וגם המלך גדול של ליאור, איזה קול, איך שמחתי, איך כולם אמרו לי, רבנו, איזה קול יש לילד, איזה כיף, הרבן, שמה, איזה, איך שמחתי, תפילין, מניח, השתבח שם מולד, מה זה היה לי שמחה? הבן שלי עכשיו נכנס לעול תורה ומצוות, יכול ברוך השם עכשיו, השתבח שם מולד, זה שמחה גדולה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, דע לך שהשמחה הזאת לא תהיה בשרתן.
שלא רק ביום של הבר מצווה, הרבה אנשים עושים בר מצווה לילד, הוא מניח תפילין ביום של הבר מצווה, ואחר כך התפילין הוא מניח אותם בארון. זהו, בארון. הוא לא אכפת לו עכשיו, בן שלי שומר, לא שומר. הוא לא מבין שהאבונות של הילד עכשיו מגיל 13, האבונות האלה, מי שישלם עליהם, זה הילד עצמו. הרי אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים? אנשים באים לפעמים אומרים לי, שמע הרב, למה זה ככה? למה על האבונות של האבא משלם הילד? אני אומר להם, תמיד אני אומר את זה בשיעורים, אני אומר להם, תראו, ברוחניות ככה כתוב. אבות אכלו בוסר, ושיני בנים תכהנה. כתוב, על שלישים, אנחנו יודעים, לא, לא, כמה אני חוזר על זה? אבל המשפט הכי שאנחנו מכירים, מעשה אבות, סימן לבנים. אז מישהו פעם אמר לי, לא הבנתי, מה אני אשם שבגיל 8, אבא שלי עשה ככה וככה. אמרתי לו, כפר עליך, אתה לא אשם. אבל אתה רוצה להסביר שמי שאשם זה אבא שלך. למה? כי אם אבא שלך נכנס לקזינו, והימר, והפסיד את הבית, מי שבסוף נשאר בלי קורת גג זה הבן שלו. אם אמא שלך עשתה עכשיו טעות חס ושלום, ובטעות שהיא עשתה היא פירקה את הבית, אתה מתבייש, לא בגלל לקדוש ברוך הוא, אתה מתבייש בגלל אמא שלך. סימן שמה שעושים ההורים, מי משלם על זה? הילדים. הטעויות שעושים ההורים, משלמים על זה הילדים. אז אנחנו בגשמי יודעים שזה ככה, על אחת כמה וכמה ברוחניות אנחנו יודעים שזה ככה. אומר רבי נחמן, אם אתה דאגת לעשות בר מצווה, אשריך, קנית תפילין, אשריך. כל הכבוד לך שעשת אירוע, ואתה בח שם מולד. העלית אותו לתורה, היית בכותל, אבל שזה לא תהיה שמחה של יום אחד. כי מאותו יום, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, כל מה שהוא יעשה זה יהיה עליו. אם לימדת אותו לשמור תורה ומצוות, אתה תראה ממנו נחת, אתה תראה ממנו טוב. אבל אם לא לימדת אותו לשמור תורה ומצוות, רק הבאת לו בר מצווה. עכשיו הוא יודע מה זה בר מצווה, בר מצווה, מעכשיו אני מחכה את כל המצוות. אם לא לימדת אותו את ההמשך של היום הזה, הלך לך השמחה כל החיים. אבל אם לימדת אותו, אז השמחה תשאר לך סוף כל סוף. תראו את הילדים של היום. לא, אני לא רוצה, הנה ארז, כפר עליך, אתה בשיתור. כל הרב, הם למדו רק את המסיבה. הם למדו את המסיבה. הנה ארז פה, ארז יגיד לך, ארז, מה הדור הזה, ארז? אני הייתי, הנה, היה פה בחור בשיעור שלי במצפה רמון, איפה הבחור הזה? היה פה מקודם איזה בחור. יצאתי מהשיעור, אנשים מחזיקים לך איזה, מחזיקים לך רפואים, ערבים באוויר. ילדים מ-17, 18, 19. אני הדבר היחיד שישנתי בחיים זה היה בקור. מי ידע מה זה, אמא, מה זה להחזיק סיגריה? אבא שלי אומר לי, אם יש ילד בבית ספר שמעשן, אתה לא חבר שלו. זה ילד עבריין. זה מופרע. היום ילד שלא מאשר, מה אומרים לך? אל תלך איתו, זה לא גבר. כל יום בגר. אתה שמחנך את הבן שלך לבר מצווה, אל תדאג רק לאירוע, אומר רבי נחמן. תדאג לכל החיים. שמא בר מצווה הזאת לא תהיה לך שמחה של שעתם של יום אחד. כמה אנשים ברוך השם מתחתנים היום? יש פה מישהו מתחתן בלי אהבה? נדיר אנשים שמתחתנים בלי אהבה. אני, זה כבר לא דור של יש לי בת טובה, יש לך בן... זה יאללה, מתחתן אותה. אין כזה דבר, זה לא... אני לא יודע, אולי ההורים, אולי הרי זה ההורים שלך ככה התחתנו. אולי אבא ככה, אולי אבא שלך אמר לך, יש לי פה בחורה טובה, משפחה טובה, רק אין מה לשאול, צאת לזה. זה לא הדור הזה. היום אנשים מתחתנים מאהבה, מכינים את החתונה 8 חודשים, 9 חודשים, מביאה מלאכיות חבלה, יורדות מהשמיים עם בילוגר. אתה נכנס היום לאירוע, זיקוקים, חכה עוד, ותראה איזה פיצוצים יהיו לך אחרי זה. ואיזה מה, יש לפר שם עולד. אומר רבי נחמן פשוט, מה תבין? זה שאתה עושה חתונה ואתה שמח, בסדר זה, כל מי שעושה חתונה שמח. אבל אני רוצה ללמד לך משהו, שהחתונה לא תהיה שמחה של שעה אחת. אתה צריך לדאוג לעשות שהחתונה שלך, זה רק ההתחלה של השמחה. אני היום, הייתה לי שיחה עם בחורה, בת מדרשיה, בוא תשמעו, איזה שיחה הייתה לי, ארז. והיא מספרת לי מה מלמדים אותה במדרשייה. אמרתי לה, מה מלמדים אותך במדרשייה? אמרה לי, מלמדים אותי שבעלי בא הביתה, שסיימתי לנקות את כל הביתה עד שהוא בא. למה? הוא בא הביתה, הוא צריך אישה. לא משק בית עובדת. בא הביתה, שיהיה לו ריחות של אוכל. לא ריחות של רקוב. במקרר, לפני שהוא בא, תחי את המקרר, תחי שכל מה שהוא אוהב, יש לו. ואם יש איזה משהו רקוף, תוציא.
ואם יש איזה משהו ככה, כל כך בא לו, שיהיה לו. וכל יום לפני שהוא יוצא, תשאלי אותו, מה בא לך לאכול היום? תראה מה מלמדים בחורות במדרשייה. למה מלמדים אותם את זה? כי במדרשייה מלמדים את האישה מה אוהב גבר. וגבר שהולך להדרכת חתנים בישיבה, מה מלמדים אותו? מה אוהבת אישה? בחור, מה מלמדים אותו? אשתך. מה זה אישה? מה אישה אוהבת? לא משנה, אפילו בת 80. יש לה שן אחת. 4 שערות בפוני. ואתה רואה מישהי בת 18 מאלפת, תגיד לה חיים. נכון שראיתי? את יותר רפה ממנה. למה אישה? קומפלימנטים. היא צריכה לשמוע תמיד שהיא יפה. גם בת 80, שאתה בחשב מולד. נכון שבגיל 17 שהתחתנתם, 18 היא הייתה שוקולד של אלית. עכשיו היא מקופלת של אלית. תחמילה. אז ככה מלמדים אחור היום. זה שהיא התבגרה והזדקנה, אל תוריד ממנה. ההפך, תגיד לה את האישה אחי, מלמדים את הבחור. איזה כיף זה לשמוע שמכינים בחורה לחתונה ואומרים לה, שתדעי לך, את צריכה להיות ככה וככה וככה. והגבר, לפני כמה שבועות סיפרתי, יש לי איזה בחורה, חוזרת בתשובה, הלכה ללמוד באיזה מדרשייה של בנות בנתניה. אז הרבנית אמרה לה, אני רוצה ללמד אותך משהו, דבר אחד. רוצה חיים טובים עם בעלך? כן. בלי תלונות והערות שהוא לא יתלונן? כן. שתדעי, אחרי הטבעת, את קיבלת כתובה, הוא קיבל תו נכה. אז היא אומרת לה, מה שאתה אומרת? לא הבנתי הרבנית. היא אומרת, ברגע שהוא נתן לך את הכתובה, שם לך את הבעת, תדעי שהוא גם קיבל תו נכה. בלי ביטוח לאומי. מה הכוונה? היא אומרת, בעל, רגע אחרי החתונה שהוא בא הביתה, נכה. לא יודע לקום, לעשות כלום. את צריכה להרים אותו, לעשות לו. אם את יודעת שזה מה שהולך להיות, תתחתני. אם לא, תמתיני. 80% מהנישואים הם מצילים שהם למדים את האנשים מה זה בעל ואישה. אז אתה שמח בחתונה, ארז. ואיזה חתונה, וסמלת קלה, 18,000, לפני מע"מ ולפני ביטוח לאומי. ואז יש גם סמלה שנייה, סמלה שלישית, סמלה רביעית. אז זה בני ביתך. מה זה, משכנתה? היום, איך מישהו אמר לי, היום אתה לוקח משכנתה בשביל להתחתן, ואז אתה לוקח משכנתה בשביל להתגרש, ואז אתה נשאר בלי כלום. למה? כי רוב האנשים שמחים בשעתן. זה אומר רבי נחמן. רוב האנשים שמחים באותה שעה. שמחים באותו רגע. מאותה שמחה. אבל תסתכל מה השמחה הזאת, מה היא עושה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהחתונה? את החתונה היא המשוגע? את הזיקוקיאדה? מה הוא רוצה מהחתונה? מה הוא רוצה מהחתונה? את מה הוא רוצה? את הלימוזינות? את מה הוא רוצה מהחתונה? מה הוא רוצה? הוא רוצה את הבעל ואישה נשואים כל החיים. ובשביל להיות נשואים כל החיים, אדם צריך לדעת שלא עיקר השמחה בשעתה, אלא עיקר השמחה זה בשעה של אחריך שעתה. היום בן אדם נוסע לדובאי, לוקח הלוואה מהבנק, בשביל לנסוע, להגיד לחבר שלו, גם אני הייתי בדובאי, חתיכת דובי, נוסע לדובאי, הולך לדובאי, משחק, אוכל, מאמר, עושה תעתותי, לוקח הלוואות, לוקח, חוזר לארץ, 4 שנים, משלם הלוואות כל חודש, נחנק, לא חי, בשביל 4 ימים בדובאי. זה אומר רבי נחמן, תראה כמה טמבל אתה. אתה מוכן לשלם 4 שנים, לא לחיות על 4 ימים שחיית? אתה משוגע, אתה חי את השעה. השעה עכשיו הייתה השמחה. אבל סוף השמחה הזו, זה שמחה שאין בה שמחה. אתה נכנס עכשיו, יש לך אישה טובה בבית, אישה צדקת בבית, טובה בבית, וואלה, אתה יודע מה זאת, אשת חיל. והוא לא מסתפק. הוא אומר, וואלה, אני, גבר, הולך עם איזה אישה. הולך עם איזה אישה, הוא נהנה בשעה הזו, אין מה להגיד, הוא נהנה בשעה הזו. יהיה צרה לקחת שלו, הוא נהנה. אבל על השעה הזאת שנהנית, אתה תסבול 50, 60, 70 שנה. מה אתה חושב? מה אתה חושב? הלכה לדיסקוטק, נשואה, יש לה בעל בבית. הלכה לדיסקוטק, לא חברה שאתה אומרת, בואי נרביץ, בואי עוד שעשה זה, תקפיצי, שמה תקפיצי, עד שבסוף מקפיצים אותה. בבוקר היא קמה, היא אומרת, וואי, קמתי במיטה של מישהו שהוא לא בעלי. אני מותרת לבעלי? מה זה מותרת? מה, איפה? לא, קמתי והייתי, לא זוכרת מה עשיתי. מה, איזה קדומינו? איך זה קורה? למה? היא שמחה שעה, שמחה בשעתה. הלכה לבר, שתתה, התמסתלה, גירדו אותה עם משפחתל, לקחו אותה. מה אחר כך? שמחה בשעתה. יש שמחה אחרי זה?
הרסה את החיים שלה, על שעה, על רגע, על הנאה. אומר רבי נחמן, גם חתונה זה רגע, גם בר מצווה זה רגע, גם ברית מילה זה רגע. השאלה, מה למדת מהברית? מה עיקר הברית? הברית, החיתוך? החיתוך זה דקה. מה זה שנייה? צ'אק צ'וק, מועלים מומחים, צ'יק צ'אק צ'וק צ'וק. יש כאלה שאוהבים להחמיר ולהשאיר, ויגיע לי שהוא שווה את ה-5,000 שקל. צ'אק צ'וק צ'אק חותך, גמר זה! העיקר זה לא הברית, מה זה חופה? חופה אפשר לעשות בארבע דקות. אז בסדר, יש את אלה שרוצים קצת זה, חצי שעה, סבבה? הגזמתי 40 דקות עם כל הנשיקות והבוסות, שתובע לך חומצת מלח לשים על הרגל עליך עם דקה אחרי. מה, זה העיקר? העיקר זה החופה? העיקר זה הבר מצווה ליד התורה שעה וחצי? אתה צריך רק לנוח שבוע מהסוכרות שקיבלת מהדודות, מהעזרת נשים. לא אומר רבי נחמן, העיקר זה לא בר מצווה. העיקר זה שהוא ישמור את המצוות כל החיים. ואז אין לך שמחה לכל הסוף. אנשים משקיעים הכל בהכל בערב אחד. לא, תתחיל להשקיע דווקא על מה שקשור לאחרי אותו ערב. על כל הערבים שלך עד שתהיה בן 120. למה? מה הוא חושב? על עכשיו. מה יצא לי עכשיו? מה יהיה לי טוב עכשיו? דו לכם, אדם שחי את ההווה, אין לו עתיד. אבל אדם שלומד מהעבר, יש לו עתיד. והעבר לימד תמיד שההשקעה הכי נכונה זה בסוף, לא בהתחלה. זה תורה של רבנו. ארז, זה מה שהוא אומר לך. אתה רוצה לחיות חיים מאושרים ונכונים? תשקיע בהמשך, בעתיד. תשקיע מה שצריך. אנשים, אני רואה אנשים, גר בסחירות. הוא אומר, אני רוצה לבנות בית, אבל אשתי כל הזמן אומרת, חברה שלי נוסעת. אומר, ואני כל הזמן שומר, חברה, אני נשבע לך, רב, אני אוסף איזה 10,000 ב-10,000 האלה, בית מלון, צימר, זה, הוצאות, זה, הלך לי 10,000, אני לא יכול לבנות בית. בסוף הוא נשאר בלי בית, למה? כי הוא חשב על אותו רגע. הוא חשב על אותה שנייה. הוא חשב על ההנאה של עכשיו. כמה אנשים אני מכיר? הוא הולך למסעדה, השם מדי אמרתי את זה בהרבה שיעורים שלי. הוא הולך למסעדה, כי כולם הולכים למסעדה. הוא יושב, אוכל, הוא כבר לא נהנה מהמסעדה. רק מה, איזה נהנה, איזה ענה. בסדר, ענה פעם בי, אני מבין. אנשים עושים את זה כל יום יומיים, הולכים למסעדה. הוא יכול לפתוח מסעדה משלו, אם שנה הוא לא הולך למסעדה. אתה רואה, אנשים הולכים למסעדה, כל יומיים מסעדה. 800, 900, 700, 400, 50, 500. הוא אומר לך, הרב, אני נשבע לך, אני חוזר הביתה, אני לוקח עוגיות של אוריאו, אני עוד רעב. ולפעמים אני בא לאמא שלי, יושב אצל אמא שלי, עושה לי כמה סלטים, כמה מטעמים, כמה זה, אני אומר, אמא, כמה לכל הפנייה? אומרת לי, 90 שקל. 90 שקל אני וכל האחים שלי אוכלים ביחד, שבעים. אנשים מסעדה 900 שקל לא שבעים. זה הנאה של רגע, אומרת התורה. אדם הולך קונה עכשיו נעל. באותו רגע איך הוא מסתכל על נעל? איזה נעל, דולצ'ה גוואנה! סיים, לא יודע כמה זה עולה 1,200, אני בתקופה שהייתי קונה הוגו בוס, היה עולה 1,400-1,500 שקל. אחרי יום, יומיים, שלוש, עובר לך הנעה של הוגו בוס. אתה חוזר לנייק אקס, אקס, אי, איך זה נקרא? לנייק הזה, הפשוטים של הזה, נכון? 300 שקל. ופתאום אתה אומר לעצמך, מה איזה, לא חרם, זמתי 1,500 שקל. אין לך הנעה יותר, למה? כי אתה מבין שההנאה שקנית את הרגע, אם היית חושב על הנצח שלך, של עצמך או של אחרים, היית קונה נעל ב-300 שקל, ב-1,200 קונה למי שאין להם נעליים. זו הנאה שלא נגמרת. גם אחרי 120. אף אחד לא יזכיר את מה קנית לעצמך. מה יזכירו לך בהספד שלך, בשיבה שלך? מה יזכירו לך? מה קנית לאחרים שאין להם נעליים קרועים? זה אומר רבי נחמן. תפסיק עם ההנאות של הרגע. קח את ההנאות של נצח. קח את ההנאות של תמיד. קח את ההנאות, תראה את הסוף של ההנאה של היום. מה עשית עם ההנאה שלך? לכל הנאה יש מחיר. השאלה אם אתה יודע איך ליהנות סוף כל סוף. כל דבר בחיים. כל דבר בחיים. תמיד תראה, תחליט. למה? יש אירוע. מה, אתה חושב הקדוש ברוך הוא משועמם? הוא רוצה לראות כל אנשים רוקדים ועשן ופליקים ודי-ג'יים? לא. הקדוש ברוך הוא נתן לך יום של שמחה כדי שתדע
מה נכון לך לכל החיים. נכון לך לעבוד על הזוגיות שלך. נכון לך למד את הבן שלך. נכון לך למד אותו, לחנך אותו. אנשים פעמים ארז יושבים אומרים לי, וואלה, שמעתי שיעור על סנדקות מאיזה רב. נו, ו? ואיך אני מצטער שהבן שלי הקטן לא ישב עליו איזה רב צדיק? מה אתה אומר? למה אתה מצטער? תראה, יצא עבריין. מה אתה אומר? כן, שמעתי איזה רב אומר סגולה לשים סנדק צדיק על הבן. אמרתי לו, באמא שלך. והוא יצא עבריין, כן, עושה סמים, מוכר סמים, עושה לי את המוות. מי היה הסנדק שלו? אבא שלי. מה אתה אומר? אבא שלך היה סנדק? כן, מי זה אבא שלך? סתם, מה אבא שלי? מה, אין אבא שלי לא שוגר שבת אפילו. אבל אבא שלך אוהב אותך? מאוד. יש לי שאלה אליך. שמעת פעם על קדושי ישראל, הרב עובדיה, מרן החפץ חיים, חזוני, שמעת עליהם? בטח הרב. שמעת על קצת לפניהם, בבא סאלי, ושמעת על גדולי עולם כמו הרב מקומרנה, בעל שם טוב, שמעת עליהם? בטח הרב. אתה יודע שהם ישבו סנדקים על ילדים ולא כולם יצאו צדיקים? מה, באמת הרב? כן, באמת. למה? כי זה לא משנה מי ישב סנדק. זה משנה איך חינכו את הילד. יכול לשבת סנדק, אתה בעצמך. השאלה איך חינכת את הבן שלך. סגולה זה סנדק. מה זה סגולה? אחרי שחינכת אותו בישרות, אז נשאר לו גם איזו סגולה קטנה ממי שישב עליו. ותאמין לי, עדיף אבא שישב סנדק מכל רב, כי אבא יותר ראוי מכולם. אין יותר ראוי מאבא. אף אחד לא יחיה וימוד במלכה, רק אבא שלך. אז מה אתה מאשים אנשים? תאשים את עצמך. בא לי מישהו, וואלה, התחתנתי ביום הלא נכון, הרב. איזה יום התחתנת? וואלה, ביום שלישי בלילה. נו, וחשבתי ששלישי זה שלישי, אמרו לי שלישי בלילה זה כבר רביעי. אמרתי לו, אז איפה הטעות? רציתי שלישי פעמיים כי טוב, אתה מבין? אמרתי לו, נו, ואומר, ושלישי זה היום שלי בלילה. לא הבנת הרב, להסביר לך, אמרתי, תסביר לי, כן. הוא אומר, אני רציתי להתחתן יום שלישי פעמיים כי טוב. ואז הסבירו לי שבגלל שהתחתנתי ביום שלישי זה כבר נשאר יום רביעי. אם הייתי מתחתן יום שני, זה היה יום שלישי. אמרתי לו, והיום שהתחתנת השם? מה, תגיד לי, איך התנהגת אליה? מה זה קשור? תביא את אשתך. עכשיו, איך הוא התנהג אלייך? קמצה. אמרתי לו, אני צריכה לקנות כמה דברים. הורים שלי באים, אני מביא לי שטר של 200 אדום, ואמר לי גם, תביא קבלה ועודף. קמצה. פתח את המקרר. פתח את המקרר, הוא אומר לי. בוא, מה יש במקרר? תראה, חסר משהו במקרר? היא אמרה לי, הרב, תחת המקרר. בירות, קורונה, מחלת קורונה, וירוס קורונה, מה שאתה רוצה זה במקרר. פתח את המגירות, שום דבר שאני אוהב אתם, כל מה שהוא אוהב יש. הוא לא קמצן לעצמו. נכנס לדין הדברים, גיליתי איזה זוגיות, השם ירחם, לשים אותו בתוך רמקול. אמרתי, תגיד לי עכשיו, את מה אתה מאשים? במקום את עצמך אתה מאשים את היום? מה הקשר יום שלישי או רביעי, תגיד לי? זה אומרת התורה, זה אומר רבי נחמן, תפסיק לסמוך בשעתן, תפסיק להסתכל רק על אותה הנאה, על אותה שעה. תסתכל על התכלית של מה שעשית. מה נשאר אחרי זה? מה לוקחים באמת אחרי זה? אדם קונה היום אוטו 200 אלף ארז? מה, זה היה החלום שלו. חלום! מה הוא לא עשה למען לקנות האוטו? מה, הלוואות, משכונים, שעיבודים, את אמא שלו הוא שאיבד. קנה את האוטו, מבסוט, יום יומיים, אל תיגע, תשרוד, זוז! תזהר על הניילון, לא מוריד את הניילון, לא מוריד. יושב, הוא שומע כל האוטו, התרה של הניילון. זה כמו אדם קונה מזרן, לא מוריד את הניילון. יש לנו ניילון, איזה משוגע זה. עוברים 3, 4, 5, 6 ימים, בא לו הלוואה, בא לו זה, עוברים 2-3, פתאום הוא מרגיש, למה קניתי את האוטו? אני לא יכול לשלם על האוטו. בסוף אין לו איך לשלם את האוטו, לוקחים לו אותו, כונס נכסים. צא לפועל. הוא נשאר עם אופניים חשמליים. אתה יודע למה? הוא לא חשב על ההמשך של האוטו, הוא חשב על הרגע השנייה של האוטו שהוא קונה. אדם שהוא יהודי מחושב, יהודי חכם, עם חוכמה, בינה ודעת, לא חושב על אותו רגע שקניתי.
הוא חושב על מה אני אעשה עם מה שקניתי, איך אני אתמודד עם מה שקניתי, איך אני אשלם את מה שקניתי, ואיך אני אחיה עם מה שקניתי, ועם מה שאני קונה לך זה נכון לי, או שזה נכון למישהו אחר. זהו. ארז לא ככה חיים שלי. היום אנשים חושבים רק על הרגע. הרגע הזה עובר. מה הלאה? למה אתה מתחתן איתה? אין יותר יפה ממנה רבנו, הכי יפה בעולם. פצצה. אמרתי, רגע, גם תהיה יום אחרי הפרצה, פצצה. יש גם פצצה אחרי שהיא מתפוצצת, יש גם את הרגע. בדקת את המידות שלה, את הפה שלה, את הרצונות שלה. בא לי בחורה, אין איזה בחור. בדקת אותו? לא, אתה לא יודע איזה בחור, כולה. הרגע, בדקת אותו? נו, אז מה? נו, אז מה? יעבור החתונה. מה עם החיים אחרי זה? זה אומר רבי נחמן. תפסיק לחשוב על השמחה של אותה שעה. תחשוב אם תהיה שמחה אחריה. כי מה שחשוב זה הסוף, לא ההתחלה. איך אומר שלמה המלך? טוב אחרי דבר מראשיתו. טוב יום המוות מיום היוולדו. המוות זה התחלה או סוף? התחלה. מוות זה הסוף. התחלה אחרי זה. נכון, צדיק שלי. תודה רבה לתיקון צודק. זה מה שאומר רבי נחמן. דהיינו, כי סוף כל סוף דהיינו תחליט, הוא טוב מאוד. זה ההתחלה האמיתית. האחרית או סורות האחרית או ראשית? אחרית. למה? השאלה היא מה בא... אדם נכנס לקזינו, הרוויח 400 אלף. נו, אז מה אם הרווחת? מה השאלה? איך יצאת, נכון? זה שעכשיו אתה בפלוס 400 אלף, זה לא אומר שאתה יצאת עם 400 אלף. כסף איפה סוברים? במדרגות. מה זה מדרגות? זה אחרי שיצאנו. יצאנו זה הסוף. לא, נהניתי. נהנית? כמה זמן נהנית? שהרווחתי. עכשיו אתה נהנה כשהפסדת? בא לי למות. זה הסוף. זה הסוף, ארן. אומרת הגמרא, קודם כל שיהיה לך הרבה נחת בבית הזה, יש פה אווירה טובה, יש את המחשב עולם. שיהיה לך תמיד נחת, שלווה ועושר, אמן. אומרת הגמרא, כל הבונה בית מתמסכן. מה זה מתמסכן? הוא הופך להיות אדם מסכן. אז באמת שואלים רבותינו שם, למה? מה, אני בונה בית, אני עושה דבר שמח, למה אני מתמסכן? אומרת הגמרא, כי רוב בני אדם שבונים בית, עושים חשבון, הולך לעלות לי 1,200,000. ורוב בני אדם מגיעים ל-1,800,000. ככה אומרת הגמרא. אדם עכשיו בונה על 1,200,000, קח בחשבון 1,800,000. למה? הוא הולך ואומר לעצמו, טוב, אני הולך לבנות בית, הרצפה 70 שקל למטר, לא יותר. לא מעניין אותי. עכשיו מישהו במחור אומר לו, שמע, אומר לו, וואי, איזה, אומר לו, זה כמו, 90. הוא אומר לי, מה יש לנו 250 מטר, מה זה 20 שקל, 5,000 שקל, יאי, 25. עוד 5, ושם עוד 7, והמטבח, סמל, מה סמל, כמה סמל, מה זה? בוא נביא את הנגר שאמרנו, לא, נגר שעולינו הוא זה 40,000. סמל 60,000, מטבח זה לכל החיים, מה זה עוד 20,000? אומרת הגמרא, בסוף מגיע למצב, שאם יש לו 1,200,000, ותכנן 1,200,000, לך תתחיל להיות מסכן להביא עוד 600,000 שקל. למה אדם שבונה בית מתמסכן? אבל יש פה סוד. מה, עברת את זה על בשרך? אני רואה, יאללה, קלה דיבור, יאללה. אבל למה מתמסכן? כי יש לו את 1,200,000, ויכל לחיות 1,200,000. אבל בגלל שהעין ראתה את ההנאה של עכשיו, הוא הולך להתחיל ב-600,000 שאין לו. ואז הוא צריך לשלם עליהם כל החיים. ומה הקטע? שבסוף זה לא נשאר לילדים שלו. אז בזבזת את כל החיים למען מה שלא שלך. הבנת? זהו אתה כבר, למה זה אתה מסכן? אבא שלי אמר לי, אבא שלי אחד שברוך השם עזר לכל הילדים שלו. אבא שלי אמר לי, אני אם היה לי את הראש של היום בגיל 20, לא קונה בית, רק מזכיר. אמרתי לו, למה אבא? הוא אומר, כי במדינה שלנו, של נפתלי, פינוקיו, בנט, במדינה שלנו, מי שקונה בית אחרי 120, לא מגיע לו דיור מוגן, לא מגיע לו בית הזה, לא מגיע לו כלום, יש לו בית. אבל מי שגר בסחירות, מגיע לאיזה גיל מסוים, נותנים לו בית, דיור מוגן, לא יודע מה שהוא אומר לי פה, משהו בחוק. הוא אומר, גם ככה, שאתה בונה בית, אתה בונה מן הילדים שלך. בסוף כולם רבים. הייתי באור יהודה לפני שבועיים, פגישה עם בן אדם שאני אוהב אותו כמו אבא בשבילי. אמר לי, יש לי שאלה אליך. יש לי כמה ילדים, מה זה טובים? אבל יצא לי אחד, כל קליפת הנחש והשטן בתוכו. זה אמר לי, אבא, אם אתה רוצה שאני אקרא לך אבא, יש לי תנאי. אתה לא חסר לך, יש לך הרבה כסף. את הירושה שאתה רוצה להוריש אחרי המוות, תוריש לי בחיים. השם אלי.
אמרתי לו, ככה אמר לך? אמר לי, אם אני אגיד לו עכשיו לא, ימחוק אותי, יקלל אותי, יבזה אותי. אני אומר לך, עדיף לי, מה לי, כי אני יודע אחרי 120 שלי, הוא יילחם בכל האחים שלו. מה אני עושה? אמרתי, אגיד לך את האמת, עכשיו אני מבין מה זה כתוב, מרבה, מרבה נכסים, מרבה דאגה. אם היה לך בית שחור, מי אני לך? ויש לך בית, תראה, כולם רוצים לקחת מעל, זה טבע עכשיו, עונה. אפילו על זה אומרת התורה, אתה שמח עכשיו משהו? תחשוב לאן זה מוביל. תחשוב לאן זה מוביל. כל שמחה, תעשה תמיד חשבון, ארז. אני עכשיו שמח במשהו. רגע, השמחה הזאת לאן היא תוביל? שזה לא תהיה שמחה של רגע. אם זה תהיה שמחה של רגע, אתה תשלם על השמחה הזאת עם תועפות. אדם, עכשיו מישהו אמר לו בכביש איזה מילה. אז הוא רוצה להראות. סיפרתי את זה אתמול בתל אביב. השיעור הזה עלה בשמונה וחצי היום. היה איזה בחור ובחורה, סכן, היה אצלי בשיעור. היה באיזה דיסקוטק, באיזה בר עם בחורים. האישה לפני 21 שנה, 20 שנה היה איתה. ולפני 3 שנים השתחרר בבית סוהר, ישב 17 שנה. 17 שנה ישב בבית סוהר. היה באיזה דיסקוטק, באיזה בר איתה. מישהי חברה שלו, שהייתה חברה שלו, רגדה איתו, ובא איזה מישהו מהריקודים והסטלה, טח, נגח בשתיהם כזה, מהבום, נגח. אז הוא ככה אף כזה אחורה, והיא אומרת לו, ראית מה זה עשה לי וזה? אז הוא כאילו, אתה מגיב לו, אמרה לו, וזה, והוא הגיב לו, אמר לו, מי אתה מגיב לי, אגב, מה אתה? ואז אמר לו, זה מילה, אמר לו, אתה גבר, אתה לא גבר, תלך וזה. בקיצור, שיבשה אותו, הוא רצה להראות שהוא גבר, לקח בקבוק של הערק, הוא לא יודע מה, שעבר, דחף לו בבטן. הוא הואשם בניסיון לרצח. 17 שנה הוא ישב. הוא אומר לי, הרב, 17 שנה שאני יושב בצוהר, היא הייתה עם 17 בחורים לפחות, כולל זה שדקרתי אותו נראה לי. זה היה שווה, אומר לי. אמרתי לו, תגידי אתה, זה היה שווה. באותו רגע שמחת, הייתה וואנט גבר. על הגבר הזה צריך לשלם הרבה שנים צדיק שלי. מה אתה חושב? באותו רגע שמחת. על השמחה הזאת צריך לשלם הרבה זמן. אתה עושה משהו, תחשוב. יש לי בחורים, באים אליהם צעירים, מתוקים, מתוקים, דבש. אומר לי הרב, חבר אמר לי, קח תנסה, ניסיתי, וואי! אמרתי לו, ואיך הלך? אומר לי הרב, זה מה זה היה שמח לי באותו לילה. אבל קמתי מרוסק יותר מה שבאתי אליו לפני שבאתי אליו, הוא נתן לי. אמר לך, שמח, מאוד. בשעתן שמחת, מאוד. ועכשיו, נהייתי בן אדם הכי עצוב בעולם. אני מצטער שהערכתי את הטעם הזה, שטעמתי את הטעם הזה. הפכתי תלוי בדבר הזה. וזה מעלה אותי, אבל בבוקר זה מפרק אותי. זה שמחה של שעתן. מה אתה חושב, ארז? כשרבי נחמן כותב תורה, הוא לא כותב דברים מהרבה וזורק אותם, הוא מביא דברים של החיים. לכן אומר רבי נחמן, אם אתה שמח בשמחה, תדע, כל השמחות שבתורה הם שמחה שבשעתן. ואם תסתכל על הסוף, אין שום שמחה בהם. מה שמחה בהם? אין שום שמחה בשום שמחה. שכח, אין שמחה. יש שמחה בתנאי אחד, שאתה יודע מה התכלית של אותה שמחה. היום אתה חוגג יום הולדת, אשריך. מה זה, זהו? הגעת לגיר לבאים, מה אתה חוגג? אתה משוגע? אתה עוד שנה 41, אתה לא נהיה 39. אתה משנה לשנה הולך ומתקצר הזמן שלך. אתה חוגג 42, אין יותר 41, זה 43. מה אתה שמח? אומר רבי נחמן, כן, אתה יכול לסמוך באיזה תנאי? כשאתה אומר לעצמך, אני כבר בן 43, מה אספתי? מה אגרתי? מה לקחתי איתי? מה נשאר לי מה שעשיתי? אומר, אם תחשוב ככה, בסוף תשמח. אבל אם תגיד לצלך בגיל 45, אני נראה טוב, אני עוד צעיר, החיים לפניי. אתה תגיע לגיל 90, אתה תגיע עצוב, לא לקחת כלום. קחו את השיעור הזה לכל החיים, ירוחם. זה להדליק את הנר החמישי, זה ממש להדליק את הנר. זה לקחת ולהדליק את האור בחושך, כי אנחנו בחושך. מה זה חושך? מה יוון עשו? בואו צמחו עכשיו. זה יוון. בואו צמח עכשיו. בוא תראה אותנו, בליקריה, ניקוס ורטיס, בוזוקי, מוזוקי, סוזוקי. בוא תהנה! בוא תהנה! חפלה יוונית! מה נשאר מיוון? כלום, רק סלט יווני. שום דבר. מה נשאר מיוון? מה זה יוון? בוא תהנה עכשיו. תהפוך את המילה יוון, איזה אותיות יוצא לך? נוי! יוון רצו להראות לך את היופי. תשתעבד ליופי, תביא מיטה ב-30,000, תביא ספה ב-40,000. שב על זה יום אחד, ואתה תשב על זה 40 שנה, תתגרגל לך למשלם את זה. מביא מיטה ב-30,000, ו-30 שנה, שואל את עצמו, איך אני אשלם את המיטה הזו? זה יוון!
מגיע לו המיטה, איזה שמח הוא. הנה, הגיע לי המיטה. איזה מזרן, עננים, אני על ענן. אתה טיפול ממנו כל יום, אל תדע, כל לילה. אתה לא לך נוח מרוב שתגרגל איך לשלם אותו. זה עבד. אחרי השיעור הזה, שנהיה ישראל. מה זה ישראל? נהנה מהפשוט. הולך לכותל, נהנה. ראיתם פעם עם כזה משוגע? שיש לו על הקיר, תמונה של קיר? יש כזה עם בעולם? איך קוראים בעל הבית? ניסים, יש כזה עם בעולם שיש לו תמונה של קיר על הקיר. רק עם ישראל. תראה את הגוי מה יש להם. בני צלקת, טוני מונטנה. לנו מה יש על הקיר? בבא סאלי, חפץ חיים. זה עם ישראל. אצלנו היפה זה הקדוש. אצלם זה היפה זה הנוי. אצלם הקדוש זה היפה. אתה מבסוט אתה, אה? מבסוט על החיים. שאתה אמר. חיים יפים. מה זה יפים? הוא שמח בשעדה, יש דבר שאומר. עם הסטלה ובלי הסטלה. תהנו. כפר עליך, שים לו עוד כוסית ארליך. איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה. 2, 3, 4, לא משנה איפה תפוס אותי, אני רוצה שמח. אין עליך בעולם. שהשמחה לא תהיה רק בשעתן, אמן. ושהשמחה תהיה תמיד ונצחית. אמן. ושהבית הזה יהיה בית מקודש ומבורך. וכל אשר תעשו, תצליחו. הקהל הזה הקדוש, תתברכו בכל הברכות שבתורה. אני מודה לארז המתוק והקדוש, שדואג תמיד להביא אותנו. תמיד, תמיד, תמיד לזכות הרבים. תומך בארגון, נלהב, אוהב, אח, חבר, ידיד, הכל. משה אהוב, שהוא שותף שלו, כמעט תמיד, לא פחות, בזיכוי הרבים. חבר ואח, כל אשר תעשו, תצליחו. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. שאור החנוכה ידלק בכם ויהיה לכם שמחה תמיד. שמחה וששון ועיקר. ומרבה סטלות. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה היקרה, שוש ורובן, והאחים גיא, לי ורז, ואת האישה זהבית ועידו ונועד, ואת ארז המתוק ואיריס. את ההורים של ארז היקרים, סמי ולאה, ואת הסבתא היקרה, רותי, בת מרים, וכל עם ישראל יהיה מבורך, וכל חיילינו הקדושים והטהורים יחזרו הביתה בריאים, לאיתנם, והקדוש ברוך הוא יברך את נועם בן פנינה לבריאות והצלחה, ולשירה בת יפה לבריאות, אמן ואמן. קהל קדוש, הספר האמא והבן, שארז רכש אותו בשביל לזכות הרבים איתו, יש פה מחולת, מי שרוצה, ייקח אותו באהבה גדולה. אני מודה לבעלי הבית שירחו אותנו, אני מודה לכם שהייתם פה בשיעור, אני מודה לכם שנשארתם, שמעתם, והלוואי ונפנים ונקיים. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? בוא נעשה איזה שיר, בוא נעשה איזה שיר. תודה רבה נשים יקרות, תודה רבה גברים אחים שלנו. בוא נעשה איזה שיר. ישראל ובשמיים. אני רוצה להגיד משהו לבחור הזה. איך קוראים לך? נאור. אדיר ונאור. נאור. סיבוב האדום. אדיר ונאור. שים לו עוד כוסים. נאור, תקשיב רגע, כפר עליך להקשיב. קודם כל, דע לך. אדם שהוא בשמחה, לקנה בו. למה? שמחה, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שיש לו שמחה... אני שם כבר. מה שתגיד לי, אתה מוסיף לי. תקשיב. תודה, חיים שלי. אתה מכיר אנשים מגמגמים? אבל מכיר. שמעת שיש דבר כזה גמגום. זה מום, גים, גום. מלשון מום בדיבור, נכון? אתה יודע?
אומר, תקשיב, תקשיב. אתה יודע, המום הכי גדול בעולם, אפשר לתקן אותו על ידי שמחה. כי מגמגם שמתחיל לשיר, אין לו גמגום יותר. תמיד תשאר בשמחה. אוהבים אותך, אדיר ונאור. אני מודה לארז ומשה, למי ציפר בלבית, להורים היקרים. אני אוהב אתכם אהבה גדולה, ארז חיים שלי, תודה לכל. משה, אני אוהב אתכם. אבא, שתהיו בריאים. אני שמח בבן שלכם. כיבוד הורים כזה, אין בעולם. אני לא, אני אומר לך, אני ראיתי הרבה. אין, אני... ארז זה בשבילי, זה אח. הוא בא ואומר לי, ההורים שלי זה הכל בשבילי. אין, מה שאבא שלי חולם, אני רוצה להגשים לו. ואם יש לי, אני אגשים לו. זה ארז, כפרה עליו. איפה עוד יש ילדים כאלה? זה לא רק שמחה בברית ובבר מצווה שלו. זה שמחה לכל החיים, זה ארז, השתבח שם עולם. אני אוהב אתכם, ירוחם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצר יד. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.